קבלה וגיאומטריה, ריבוע השבת ויום רביעי. גיאומטריה של הקדושה בקבלה מגלה את טביעת אצבע אלוהים ואת חותם שמות האל בעברית. הדבר מתאפשר היות והעברית היא שפת טבע מתמטית. בסרטון זה נבחן את הספרה 4 שהביטוי הגיאומטרי שלה הוא ריבוע. בהקשר ליום רביעי, ובריאת המאורות. בהקשר לספירה רביעית, מ-10 ספירות עץ החיים. בהקשר לדיבר רביעי, המתייחס לשמירת יום השבת. ובהקשר לריבוע, כבסיס לקוביית הדביר, קודש הקודשים בבית המקדש. 4. מציין טטרגרמתון, שם בין ארבע אותיות. 4 מוזכר כארבעה בנים, ארבע כוסות. 4 נכנסו לפרדס. ארבעת המינים. ארבע רוחות השמיים. ו-4 קשור לשתי וערב, שמשמעותו 2 ו-4, ובגיאומטריה משמעותם קווים ושטחים. הלוגוס בעברית, כפי שהוסבר בסרטונים הקודמים, בא לידי ביטוי בגיאומטריה עשרונית. חלוקה ל-4 של מעגל בקוטר עשרוני 1000 מגלה את ריבוע השבת, חושפת את השלד המדעי והמתמטי של השפה העברית, מראה את הצד של התיאוריה הטבעית, ומאפשרת מבט על השיטה ההגיונית בה אלוהים עובד בתוך הבריאה. כשחושפים את רשת הריבועים הפרקטלית שנמצאת בתשתית הקונסטרוקטיבית של ריבוע השבת, מבחינים בהתהוות השמיים 395, שבגימטריה זו גם הספרה 8. ואכן, ממרכז המעגל וריבוע השבת בוקעות שמונה קרני השמיים. כפי שכתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים 395. הספרה 4 קשורה לקדושת השבת ולבראשית, היותו סכום הספרות מ-1 עד 4 שווה 10, כלומר י. ולכן 4 מייצגת נאמנה את הספירה העשרונית. ובהתאם, האות הרביעית, ד' היא דלת ושער למרחב העשרוני, וכפולת 4, 8, בגימטריה 395 היא המילה השמיים. או נשמה. וכאשר נסובב את ריבוע השבת, ייווצר מתומן של אורות, המורכב מ-16 צלעות אור באורך 207, שמקיפות את השבת והשמיים. ויאמר אלוהים, יהי אור, ויהי אור. אור השמיים, אור נשמה, 395, בגימטריה זו גם המילה פשוט. והנה לפנינו אור פשוט, הקשור לספירה עשרונית. בריאת המאורות והשבת. כי טרם שנאצלו הנאצלים ונבראו הנבראים, היה אור עליון פשוט, ממלא כל המציאות, וכו', והוא הנקרא אור אינסוף. אורות השבת והשמיים מתגלים בארבע ובריבוע, היות והמאורות נוצרו ביום רביעי. ביאמר אלוהים יהי מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה. את שני המאורות הגדולים. מאור 247 בגימטריה זו המילה רמז, ואכן תוכנית יום רביעי מכילה רמזים, רמז גדול ורמז קטן. יהי ויהי בגימטריה 56 שווה יום, וכידוע, אור נקרא יום. אורות השמיים והשבת מחוזקים על ידי מאוין של ברית 612. ברית המחברת מרכז שתי צלעות בריבוע השבת עם שני קודקודי הריבוע השני. וכאשר מחדשים את הברית, מתברר כי כל ברית, 612, מתחלקת לשני מרכיבים, משיח, 358, ונברא, 253, שהוא סכום 22 מספרים ראשונים. כלומר, סכום כ"ב האותיות בעברית. התלות בין משיח לכ"ב האותיות היא ערובה לקיום הברית בעברית. זאת אומרת, מבחינה סמנטית, המשפט הגיאומטרי מבהיר שהגאולה, שהיא מושג הקשור למשיח, יכולה להתממש רק כהמשך וכהשלמה לידיעת כ"ב האותיות, ושתיהן ערבות להתממשות הברית. ברית שאחראית ליצירת אור פנימי נוסף, הבוקע מבין נקודות המפגש של משיח ונברא. וזה השטח הבנוי מארבעה ריבועי אור. היות ואור נקרא גם יום, אורות המשיח הם ימות המשיח, ולהלן צעד ראשון להבנת המונח בשפה העברית. מונח הקשור לברית שעושה כל אדם, עם כ"ב אותיות העברית. המשיח הוא לא מישהו אחר, המשיח הוא בנו. ברית אור השבת בשמונה ומתומן, מבהירה מדוע ברית מילה, או ברית מאור, נעשית ביום השמיני. אך שמונה מכוון לברית לשון, ברית שפה, ידע ומדע, וברית השבת. אם כך, אנו רואים ישות עליונה, שרוצה את כל הבמה לעצמה, והיכולת שלנו לחזות במחשבת הבריאה, ובמעשה בראשית, נובע מהעובדה שאנו דוברים בשפת אלוהים. ארבע, כמו האות דלת, היא דלת, שער, המאפשר הצצה לתוך המעבדה העשרונית של שפת הטבע האלוהית, השפה העברית, מבט לתוך גן עדן של אותיות, מספרים, מידות וצורות. התגלותם המיידית של השבת, אור השמיים, אור פשוט, ברית, משיח וכ"ב האותיות בזכות הספרה 4, מחוזקת על ידי אמת נוספת, שמתגלה כאשר מחלקים אלף לארבע. התוצאה 250 בגימטריה משמעותה נר, כלומר ארבע קשורה לאור, איך שלא נביט בה, נר השמיים, נר השבת, אור פשוט ונר. כל המונחים הגיאומטריים קשורים מבחינה סמנטית לאור, לספרה ארבע, ליום רביעי, בו נוצרו המאורות, ולדיבר הרביעי המתייחס לזכירת יום השבת. ולכן ברור כשמש בשמיים, שגיאומטריה עשרונית היא האיור הטבעי לטקסט התנ"כי בעברית. במתומן האורות, 16 צלעות אור מקיפות את השבת. 16 הוא מספרה הסידורי של האות עין, ולא במקרה. היות ורק בזכות האור והעין, אנו יכולים לראות, בהיעדר אור, שום עין לא תעזור, כי העין מתפקדת אך ורק בנוכחות אור. 16 בגימטריה זו המילה הווה, כלומר, כעת, עתה. היות ו-4 בגימטריה, 273, זו גם המילה רגע, הווה הוא רגע טוב לפקוח עין או שתיים ולראות מה מספרים מדעי הטבע העשרוני, ומה משמעות המידות, ומה כתוב בתוכנת המחשב של שפת הבריאה. שהרי הכתב הוא דבר ויזואלי, זו הרחבה של תפקוד העין. הכוח הגדול של השפה והכתב הוא ביכולת ליצור אמצעי שמתרגם את כל הפעילות האנושית, או זו של הטבע, בכל השפות לסט של סמלים. וסמלים, כפי שרואים, הם ניטרלים לחלוטין. הכתב בנוי מאותיות, ולאדם אין שום תפקיד, הוא נמצא מחוץ לסמל, מנותק. אבל הוא יכול להבין את האינפורמציה המועברת אם הוא מכיר את השפה והמבנה המתמטי שלה. ריבוע השבת יוצר מבנה מתומן, המשמר תוכנית אב עשרונית בעברית, וזיכרון חשוב ביהדות בנוגע לשבת. אור השבת, ברית השבת, משיח, והמושג נברא, הקשור לכ"ב אותיות יסוד. והחלוקה לארבע, מאיירת באופן טבעי את הכתוב בדיבר הרביעי. היות ולאור קרא יום, אפשר לקרוא זאת גם כך. זכור את אור השבת, זכור את יום השבת לקודשו. לפנינו איור טבעי, גיאומטרי, אובייקטיבי, ליום רביעי ולספרה ארבע. סמל ארכיטיפי שכדאי לזכור, כי הוא מוכיח ומאשר את העובדה שהעברית היא שפה מתמטית, עשרונית וגיאומטרית. שפת הטבע. ובגימטריה, הטבע שווה 86, שווה אלוהים. זוהי שפת אלוהים. וזוהי יצירתו המתמטית והגיאומטרית. היא נועדה עבורנו, דוברי העברית, אך זה לא הכל. הבה נראה את המשך השתלשלות האור. אורות ברית השבת בריבוע הפנימי מחוזקים לשני קודקודי ריבוע השבת, על ידי מאוין שצלעותיו באורך ישראל. 541 בגימטריה, גם שכל הפועל. אחד מעשרה זכלים אלוהיים, המיוחס לספירה העשירית, מלכות. ישראל הוא אלמנט הקושר אורות פנימיים לריבוע השבת ולקוטר א', כאות וכמספר עשרוני אלף. המטריקס הריבועי משקף אמת אובייקטיבית, ולא רק בעברית, אלא בשפה אוניברסלית. ולדוגמה, המילה אמת, 441, שבאה לידי ביטוי בגריד הריבועי, מראה בבירור את אמיתות משפט פיתגורס. המוכר לנו כמשולש ישר זווית, בו הצלעות באורך 3 ו-4, והיתר אורכו 5. ובמשוואה המפורסמת של 3 בריבוע פלוס 4 בריבוע שווה 5 בריבוע. היחידות הריבועיות מייצגות ספרה אחת, והמילה אמת מאשרת את הרעיון שנזקף לזכותו של פיתגורס. למרות שההוכחה הקדומה בהרבה, הוא תמונה בתשתית המתמטית של הלוגוס בעברית, ואף צוינה מראש והרבה לפני פיתגורס, כרעיון חשוב ונכון בהחלט, שנחתם במילה אמת. אמת, 441, היא ריבוע של המספר 21, המייצג את האות ש', אש כפול אש שווה אמת. ש' בגימטריה, 360, מצביע על מעגל, בו 360 מעלות. ש' היא גם המילה שני, ספרה 2, הבסיס ל-4, שמונה, שש עשרה וכדומה. ולכן אמת נמצאת בשין, במעגל עשרוני אלף ובריבוע השבת. אך אמת קשורה בראש ובראשונה לשמות האל, ואחד משמותיו, אהיה, שווה עשרים ואחת. ולכן נאמר, אהיה אשר אהיה, כלומר, עשרים ואחת כפול עשרים ואחת שווה אמת, ארבע מאות ארבעים ואחת. שהרי הכל נעשה למען שמו. כשאנו מביטים במידה אור, אנו מביטים במילה יום, מכיוון שלאור קרה יום. יחד עם זאת, מאור, 247, שווה רמז. ואכן, תוכנית יום רביעי בו נוצרו המאורות מכילה רמזים. רמז גדול ורמז קטן. אם כך, על מה עוד היא רומזת? על יום חדש? אור חדש, או משמעות חדשה למשפט לעשות את השבת ברית עולם? גיאומטריה חושפת את ההיגיון המתמטי הטמון בשפה. אור נקרא יום. יום בגימטריה 56 שווה אטום. החלקיק הקטן ביותר שהיה נדמה כאילו אין בו כלום, אך למעשה הוא מכיל המון, מבנים בתוך מבנים, חלקיקים בתוך חלקיקים. אטום, יום, אור, עשויים מחלקיקי שפה. חלקיק שווה 248, שווה חומר. אברהם, שחקר וכתב ספר יצירה, ספר קוטר שמתגלה בגיאומטריה. ה של המחשב הקוונטי בעברית, מתמטית ועשרונית. ככל שנעמיק לחקור, נגלה אור אינסוף. ולכן אחת ההיפותזות כאן היא שמבנה מתומן כדוגמת מבנה כיפת הסלע שעל הר הבית בירושלים, מנציח ידע בעברית וזיכרון חשוב ביהדות. ומהווה איור גיאומטרי לרקיע השמיני, אליו עלה מוחמד מירושלים, אך גם לשמיים ולנשמה, לשבת, אור השבת, אור פשוט, אמת, ישראל, ברית, משיח, והמושג נברא, המתייחס לכ"ב אותיות העברית. הלוגוס הגיאומטרי הוא השדה המאוחד של התודעה בעברית, בו מהדהד הזיכרון המורש בעברית. בו נשמרת האינפורמציה הראשונית, המתמטיקה, שמות האל, הפילוסופיה של השפה, האיזוטריקה והכוחות המניעים את היקום ואת מחשבת האדם. השדה המורפו המאוחד משמר אינפורמציה בצורות שונות, שמתחברות אחת לשנייה, ומועברות משדה לשדה. גיאומטריה היא השדה המאוחד בעברית. המילה השדה בגימטריה 314 פירושה שדה היקף מעגל בקוטר 100 והפניה ברורה לגאומטריה עשרונית. המאוחד 64 פירושו דמך. במילים אחרות השדה המאוחד נמצא גם בדמנו. הלוגוס בעברית הוא בר תקשור, כי אנחנו חולקים שפה משותפת עם ישות עליונה שבראה את עולמה במילים. השדה המאוחד שווה 314 ועוד 64, שווה 378, שווה חשמל. וחשמל בעברית הם ראשי תיבות של שתי מילים, חשבון ועוד מילים. ולכן חשמל בונים בעזרת מתמטיקה ומילים. כפי שכתוב בתנ״ך, העולם נברא באמירה, בדיבור. ובהתאם, צירוף המילים יהי ויהי שווה 56, שווה יום. ולאור קרא יום. כאשר מביטים ביום רביעי, בריבוע עשרוני ובאורות, רואים שבמרכז השדה נוצר מאויין חשמל, עשוי ממספרים ואותיות, כלומר, חשבון ומילים, ובמרכז השדה החשמלי נמצא מעגל בקוטר נברא, 253, שהוא סכום כ"ב מספרים. נברא, כ"ב האותיות, הן הגרעין הפנימי של השפה. הן המנוע או האלמנט המחולל שיוצר חשמל. אם כך, האם זו תוכנית של יקום חשמלי או סימולציה? ריבוע השבת, אור פשוט, חשמל, והשמש, בשמיים, המאור הגדול, כסמל בצורת כיפת הזהב בירושלים. כל אלו מעלים שאלה, האם השמש בעלת תודעה? ביום רביעי נעשו שמש וירח. ובקבלה מתייחסים לחמה ולבנה כמו לחוכמה ובינה, שתי ספירות עץ החיים, המייצגות חוכמה את השכל ובינה את הדמיון. החוכמה כחמה, שמש, המאור הגדול, והבינה כלבנה, ירח, המאור הקטן. בהגות פילוסופים כגון הרמב״ם עסקו בדרכים להשגת האור הרוחני, ובשאלת מהותו של האור, אור קדמון, אור צח. אור הגנוז. אור אינסוף. אור עליון פשוט. האור בגיאומטריה גנוז בתורה ובשוויון במעגל בקוטר אלף. האור מתגלה בריבוע השבת. כי השבת וספרה שבע פותרות את שאלת מצרים העתיקה ומגלות את מקורות הכתב בעברית. השוויון חושף שמות אל, מראה את היחס בין הירח לכדור הארץ, והרבה יותר. האור קשור לפירמידה. היותו פירמידה, משמעותה אש, והשדה המורפוגנטי של הפירמידה הוא מעגל שכותרו רוח יהובה 240. אותה רוח יהובה יוצרת בתוכה מגן דוד שכולו אור, כל צלע במשולש באורך 207. אותו אור משתלשל ומתגלה מחדש גם בארבע, בריבוע השבת, ובשמונה, ובמתומן. אלו איורים מדויקים. שמסבירים את המונח הקבלי, השתלשלות האור, מספירה לספירה. וזו אחת הדרכים להשגת אור רוחני, אור שכלי. היות וספירות הן מחשבות, ומחשבות נכונות מחייבות חישובים מדויקים ופעולות חשבון. בקצרה, אור השבת זו עובדה מתמטית וגיאומטרית. במאה הקודמת עלתה השאלה, האם אלוהים משחק בקובייה? וגם כאן התשובה טמונה בשפה העברית וגיאומטריה עשרונית. היות והמילה משחק בגימטריה 448 היא המילה חתם, אפשר לענות בחיוב, אלוהים משחק, אלוהים חתם, את שמותיו ומונחי קדושה נוספים בשפה מתמטית וגיאומטרית. היות והמשחק האלוהי מבוסס על ספירה עשרונית, לוח המשחק וחותם השמות והרעיונות מתגלים באלף. ובאות א'. הבה נראה כיצד אלוהים משחק בקוביית השבת ובספירה עשרונית. אלף שבגימטריה משמעותה שבע ברכות. שבע, שלוש מאות שבעים ושתיים, ועוד ברכות, שש מאות עשרים ושמונה, שווה אלף. אלף מייצגת גם את ששת ימי הבריאה, היות והמילה ששת שווה אלף. רמז ברור לספירה עשרונית ולשבע ברכות. והרי שבע, הוא יום השבת. חלק זה לקוח מהסרט הקודם על תשע והצ'יון. שמות ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. פרק ל"א. השבת 707 ברית 612 עולם 146. ביום השבת יערכנו לפני אדוני תמיד מאת בני ישראל ברית עולם. הלוגוס בעברית בא לידי ביטוי בגיאומטריה עשרונית, והממצאים יכולים להכריע את הוויכוח בין אמונה לבין מדע, ולהוביל למסקנה הבלתי נמנעת, לפי האלוהים, כלל אינו מנוגד למדע, להפך. גיאומטריה מוכיחה שאלוהי ישראל, על כל שמותיו, מסריו ועקרונות תורתו, נמצא בתשתית המדע והמתמטיקה, מיוצג בתמונת המצב האמיתית, משתקף בגאומטריה טבעית. חותם שמות האל בעברית הם Natural History, מונצחים במידות קרדינליות, בצורות קלאסיות, בצלעות וזוויות. למעשה שמות האל הם האלמנטים המרכיבים את השלם, והם נושאי הידע המדעי. הם חלקיו המתמטיים והצורניים של השדה המאוחד. ולכן הוויכוח בין אמונה באלוהים לבין המדע, לאור העובדות, מופרך לחלוטין. ולגבי השאלה עתיקת היומין, האם אלוהים עסק בגיאומטריה? התשובה חיובית גם כן, מכיוון ששמות האל, כפי שרואים, הם הגיאומטריה, איך שלא נביט בה. שמותיו מצויים במידות גיאומטריה עשרונית, שהיא הבמה עליה מככבת השפה העברית. זה ערוץ התקשורת בו היא משדרת באופן הברור ביותר. השדה המורפוגנטי שמתגלה בגיאומטריה, מארגן בתוכו את כל האנרגיה היקומית, ומביע זאת. בשפה העברית. המילה השדה בגימטריה 314 שווה שדאי. הוא שם האלוהים, אך בעיקר הפנייה לגיאומטריה עשרונית. היות ושדאי 314 הוא היקף מעגל בקוטר עשרוני 100. הווה נביט שוב במידה העשרונית 100, ונראה כיצד השדה, שדאי 314, מקיף את כל המרחב ושמות האל, אלוהים, יהוה, אחד, אל חי, השדה המורפוגנטי המאוחד משמר אינפורמציה בצורות שונות, שמתחברות אחת לשנייה, ומועברות משדה לשדה, כפי שמתרחש בטבע, כאשר אנרגיית אור מועברת בתהליך פוטוסינתזה לעלים, או כאשר אנרגיית אור מומרת לחום, שהרי אנרגיה זהו עיקרון התנהגות של העברה והשתנות מצורה לצורה. האנרגיה עצמה אינה שדה מורפולוגי, אך היא מתארגנת מחדש בהתאם לשדה אליו היא עוברת. השדה המאוחד נמצא גם בנו, מכיוון שאות א', כאשר מתווספת ל"דם", הופכת אותנו ל"אדם". כלומר, המחשב העשרוני השמור באות א', נמצא גם באדם, ואותיות השפה הן האמצעי המחבר אותנו לטקסט, את האדם המדבר, למחשב הראשי. נכתב "לעשות את השבת ברית עולם", והנה עשייה מעין זו חושפת את, את אורות השבת וברית עולם. כפי שכתוב בבראשית פרק א', לאור קרא יום. ואם האור נקרא יום, אין ספק שכיפת הסלע המוזהבת המסמלת את השמש, המאור הגדול, נמצאת במקומה הנכון והטבעי, במרכז ריבועי האור. יש משהו אובייקטיבי בתוכנית הזו, שקשה להתעלם ממנו ומחשיבותו. כפי שרואים, סמלים הם ניטרלים לחלוטין. השדה המורפו נמצא מעבר לאובייקט החומרי. כי השדה אינו חומר, אלא אנרגיה. השדה זו התוכנית האדריכלית הנסתרת, שמתגלה רק כאשר עושים אותה מחדש, בכל דור ודור. התוכנית לא עשויה מחומרי הבנייה, אלא פשוט מכילה אינפורמציה. היא מחדירה אין, פורם, צורה, אינפורמיישן. השדה המאוחד הוא האטרקטור האולטימטיבי, הטוטאלי, שמכיל הכל. אלמנט מושלם שמושך, מאזן ומתקן כל סטייה בהווה, בכדי לשמר את העתיד. גיאומטריה מתארת מצב אידיאלי, מעבירה אינפורמציה טבעית, מדעית, רב-מימדית, הקשורה לתשתית הקונסטרוקטיבית של התודעה בשפה העברית. היא מתארת את מחשבת הבריאה, או את המחשב של הבריאה. הלוגוס אולי נמצא מחוץ לאדם, אך הוא קשור סימביוטית לכל אדם בדמו. כלומר, האינפורמציה מהשדה, מהתת-מודע הקולקטיבי, מספריית האקאשי, מועברת לכל אדם בשפתו, ומתורגמת במוחו לפי תרבותו ולפי מורשתו, מכיוון שכל אדם הוא חלק מגל היסטורי, השייך לו ולעמו, לשפה שלו, לתרבות, לדת ולמורשת אליה נולד. כל אדם הוא חלק מהשלם, ויש בו תכונה מורשת מלידה. המאפשרת לו תמיד ובכל עת להתחבר לשדה המאוחד, לתת-מודע הקולקטיבי ולזיכרון הכללי. ובכדי להבין עד כמה הלוגוס עתיק, כדאי להביט שוב במעגל עשרוני בקוטר אלף, והפעם נחלקו לעשר. נגלה מעגלים של קדושה או מידות של קדושה הנובעות מספירה עשרונית, ועשר שבאופן טבעי מתקשר לדור עשירי, נוח וסיפור התיבה. נוח מסמל ספירה עשרונית, ולכן מעגל בקוטר 1000 מחולק ל-10 מגלה תיבה של גבורה ברדיוס 216. במרכזה סובבת רוח קדים, 154. אותה רוח קדים שעזרה למשה לחצות את הים לשניים, תיבת גבורה, ספירה חמישית, מצופה גופר מבחוץ, טבעת ברוחב 283. כפי שנאמר לנוח, לצפות אותה גופר. ברמת הבנה כזו נכון להתייחס אל המילה מבול, בגימטריה 78, כאל המילה החוכמה. היות ותיבת נוח מרמזת בראש ובראשונה לתיבה כמילה, היות וכל מילה היא תיבה לאותיות. לכן תיבה היא הבית, בית לאותיות, והבית זו השפה, בית אלוהים, הבנוי מחשבון ומילים. תוכנית אב עשרונית וחלוקתה לעשר ולמחומש. מגלה גם את משה בתיבה. משה קשור לעשר, בזכות עשר הדיברות, ולמחומש חמישה חומשי תורה. משה שווה אל שדי שווה 345, יוצר את המילה דרך. והלכתם בדרכי ובמרכז רוח קדים, 154. רוח קדים קשורה לחציית הים ולעין בית שמות. עין בית, 72, היא הזווית הפנימית במחומש. לסיכום, ספירה עשרונית, כפי שרואים, מכילה את תמצית הדרמה של נוח, דור עשירי, ושל משה ועשרת הדיברות. עד כה ראינו שקיים זיכרון בטבע, שהיקום אינו רק אוסף חוקים שמתורגמים למתמטיקה, אלא אורגניזם חי, שנמצא בתנועה מתמדת, מחזורית, מתפתח ללא הרף, ובנוי על תבניות של סדר ושיטה אוטונומית שמארגנת את עצמה מחדש. שמכילה את כל הזיכרון ויכולה להעביר את האינפורמציה באותם כלים לאדם. המדיה היא המסר. גיאומטריה עברית מראה כיצד הגריד הגיאומטרי נושא עליו משמעות ולא רק מידה ומספר. גיאומטריה היא תיאור חזותי ומתמטי של משפטים פרוזאיים, והשדה המורפוגנטי מסביר כיצד נקבע צורה, מורפו, צורה, ג'נסיס, התהוות, תהליך בריאה. האם אנו מביטים בעולמות מקבילים המסבירים את עצמם? התאוריה הקוונטית אומרת לנו שחלקיקים יכולים להיות בכמה מקומות בעת ובעונה אחת. ייתכן שתוכנית הבריאה היא סוג של מחשב קוונטי בעברית, שמארגן ומתקשר עם כל העולמות המקבילים הללו? בכל שלב, כל תוכנית שלא נבחן, היא תמיד יותר מסך הכל החלקים. נראה שהשדות במקורם הם הוליסטיים. האורגניזם, כמו הטבע המוכר לנו, מרפא את עצמו, כי זו תכונה מורשת בכל חי. אם כך, השפה העברית היא שער למדע מדויק, אך גם ל-supernatural, למונחים תיאולוגיים, ולשמות האל. המדע והאמונה נובעים מאותו מטריקס לשוני ומתמטי, והם גרים בכפיפה אחת, כי העברית היא שפת סמלים, שנתגלתה כבר במעמד הר סיני, בו העם רואים את הקולות. סיני בגימטריה 130 שווה סמל, ולכן הר סיני הוא הר סמל. וייתכן שמראות אלוהיים אלו הם שחזור חלקי של המחזה, כי החשבון הגימטרי לא השתנה. הר סיני 205 ועוד 130 שווה 335. זו גם המילה שערה. וכאשר הנביא יחזקאל חזה במראות אלוהים, כמעמד הר סיני, הוא תיאר זאת כך. וארא, והנה רוח שערה, באה מן הצפון, ענן גדול ואש מתלקחת, ונוגה לו סביב, ומתוכה כעין החשמל, מתוך האש, ומתוכה דמות ארבע חיות. בהמשך דבריו סובב סביב הספרה ארבע. ארבע פנים, ארבע כנפיים. ארבעת רבעיהן, וכנפיהם לארבעתם. ואת האמת בדבריו נמצא במטריקס הריבועי, בו מופיע חשמל ונוגה לו לא סביב. אם כך, מהי המציאות? מה גבולות המציאות? האם התוכנית שמחזיקה את המציאות היא סימולציה? האם אלו פשוט משוואות של אינפורמציה שעוברות בחלל? כשבוחנים ציור שכלי מדעי מחושב, אובייקטיבי, מתמטי, רואים בבירור את חותם שמות האל במידות. כל הכוחות האלוהים האלו מחזיקים את המציאות וקשורים לאור, והאור כמונח מדעי, איזוטרי או תיאולוגי, וכעובדה גיאומטרית, קשור ליום השבת, לברית עולם, לישראל, אמת ולשפה העברית. דרמה, כפי שרואים, יכולה להיות הדמיה של התנהגות אובייקטים, צורות או סמלים, כדברי דוד המלך, ינחני במעגלי צדק למען שמו. גם זה סיפור שמתגלה רק מתוך עשייה, מכיוון שסמלים הם הנפש של משהו, הם מקדש העולם. המבנים האלו שיורדים אלינו מההייפרספייס, הם לא סתמיים, אלא בעצמם סמל למשהו, וניתן למצוא דרכם את העקרונות העמוקים שנמצאים בחוקיות הטבע. ולא רק מהאופן בו האלמנטים נראים, אלא מהתוכן שלהם. שמעורר תובנות פנימיות ומחשבות על הפילוסופיה של השפה, הטבע והבריאה. לחשוף את שמות האל זה המשחק האלוהי. הוא חתם את שמו וברא את העולם למען שמו. אז תבין צדק ומשפט ומישרים כל מעגל טוב. לסיכום, רואים כאן רוח אלוהים עצמאית שרוצה את כל הבמה לעצמה. רוח עצמאית שעובדת לבד מנציחה את שמותיה בתוך חלקי מכונת הבריאה ולוקחת אותנו למסע מעבר לזמן, לתוך עולם החוכמה. תוכנית יום רביעי של ריבוע השבת והשמיים מכילה אינפורמציה טבעית, מדעית, מתמטית, גיאומטרית, איזוטרית ופרוזאית, כמעט על-טבעית, רב-מימדית, בשפה העברית. כי לוגוס פירושו The informing spirit. הלוגוס בעברית זו השפה עצמה, הרוח המגלה, הרוח הדוברת, הקול הפנימי המיידע. והלוגוס הוא בר תקשור. אם רק נרחיב את התודעה שלנו, נוכל להתחבר לשכל העליון, לתקשר עם השפה, ולראות דברים אבסטרקטיים שנמצאים בתשתית הקונסטרוקטיבית של התודעה. כי גיאומטריה היא כלי רכב מדעי. שיכול להביא את האור ולהראות את רוח אלוהים שנמצאת בחומר ובצורה.